לחזור, רותם וענת הלכו השבוע לצימר, חזו נורא מפונקות. פרסומות וחזרנו. קבלו את רותם אבואב וענת מגן, שבו! יש להם הופעה חדשה והם לא הזמינו את שנינו. יש פרמיירה, יש פרמיירה, אתה תוזמן, הכל בסדר. יש פרמיירה, כולם הזמינו. מה העניינים? טוב. יהיה בסדר. איזה, נכון? מקסים, מקסים. כאילו לא היה חופש. חופש, כאילו, היה, מה זה חופש? עבדנו, עשינו את המופע, היה לנו חבר. רותם זכתה באוסקר. נכון. תראה מה היא עשתה מהאוסקר. היא הביסה אותו, הבחרתי למדליה קטנה. יפה, נכון. שמעתי לא באוסקר, באנשי השנה. אה, באנשי השנה הבאת את הזכות על הבמה. חבל שלא הצלחת להשיג את זה, יאיר. ניסיתי נורא, ניסיתי נורא. נורא רציתי, נורא. כן, אמרו שהיא באמת... עזבי אותי, יאיר, מזל טוב, מאמי, עונה חדשה. נכון, תודה רבה. עוד שנה, איזה עקבי אתה, זה מדהים. איך אתה חוזר כל שנה בסתיו, באותו מקום, בעקביות. כמו הרפס. נכון? באמת כמו הרפס, כמה שנים, יא רבאק, תמיר התחיל לנגן שהיה בן 13, תשחרר אותו. תראה איפה הוא נראה, מה זה, 20 קילו. מזל, כי הוא מאותת לך מתיקה, אתה לא קונה. אתה חזרת מהחופש, כאילו מנופל לגמרי. שרירים, שרירים. מה זה, בדקת סופית אם אתה יכול להפוך למקרר? מה הסיפור, יאיר? עצרנו. עזבי. הייתם בג'קוזי. היינו בצימר בצפון, ובאמת... איך באתם בשחור שתכם, ממש תיאמתם. כי חשבנו שאתה תבוא בצבא אחר, אבל לא, שחור. היינו בצימר בצפון, שזה באמת, באמת, באמת מגניב ששלחת אותנו לצפון, כי באמת אחרי המלחמה היה שם בלגן, איזה בלגן היה בצפון. מלחמה? לא היו אנשים, כל הצפון עבר למרכז, כל המרכז עבר לאלת, וכל אלת חזרו למרוקו, זה מטורף לגמרי. אז נסענו לצפון וגילינו הרבה דברים, גילינו שיש עיר כזאת שקוראים לה נהריה, שזה מגניב, אתה הכרת את העיר הזאת? אני מכיר טוב, יש חבר. למה קוראים לנהריה נהריה? מסתבר שעובר שם נהר באמצע העיר, ומסתבר שזה באמת הדבר היחיד שעובר בעיר, כל השאר עושים עיקוף מסביב. נכון. זה מטורף. לא, אבל שלחת אותה לצימר, ואנחנו כמובן ישבנו על האינטרנט וחיפשנו צימרים. עכשיו זה מדהים, למה הם לא שמים תמונות של הצימר או של הנוף של הצימר, מה הם כן שמים? תמונות של הג'קוזי. נכון. הג'קוזי עם נרות, והג'קוזי עם פרחים, והג'קוזי בקבוק יין. רק חסר שישימו את הג'קוזי בצו ראשון בבקו"ם. כן, או בטיול בהודו, זה מטורף לגמרי. מה ההתלהבות הגדולה מג'קוזי, כאילו? שנים, אני שואל. מה זה הקטע הזה? אפשר לחשוב, אני באתי בשביל הג'קוזי, יש לי ג'קוזי בבית. הלאה, יש לה ג'קוזי בבית, נו לגבי! לא, בטלוויזיה, יש לה ג'קוזי בבית, חמודה. הוא לא נכנס אליו, מפחד לטבוע, נכון? תודה. תודה, יאי. טוב, עזוב אותך, נסענו לצפון. לא, שתי ענקיות, שתי ענקיות, כן. נסענו לצפון להירגע. נו. ככה אמרנו, סוף שבוע נירגע קצת, שיהיה מגניב. כן, ממש איתך אפשר להירגע, רותם. מה הבעיה שלך? אתה יודע איזה סיוט זה לנסוע איתה בתנסיעה הזאת של הצפון? נו. רק לקשור אותה בכיסא תינוק לקח לי שעתיים. היא משגעת השכל, היא לא, היא רוצה מים, היא לא רוצה מים, היא זורקת על הדברים מאחורה. איזה עצבנת, לא, את יותר טוב, נכון? אני חושבת שאם היא נוהגת, אז היא מדריכת טיולים של קק"ל. כל הדרך היא מתווכחת איתי, כן? אתה מבין? עוברת חיה עם קרניים? ואז היא מתחילה, זה צבי, לא, זה יעל, לא, זה אנטילופה, תירגעי, מה יש לך? מה את רוצה? בצפון יש הרבה חיות. אמרתי לך, בואי ניסע לדרום, שם הרבה יותר פשוט, זה או גם הלא בדואי. נכון, זה נכון. עזוב, נתי, זה הבעיה הקטנה בנסיעה. הבעיה היותר גדולה בנסיעה זה בעלת הצימר רינה, שמתקשרת כל 5 דקות. תקשיב לי טוב, יאיר, התקשרה 8 פעמים במהלך הנסיעה. מה קורה? איפה אתם? למה אתם מעכבים? למה אתם לא מתקשרים? למה אתם עוצרים בצד? למה את מתקשרת אליי? אני מכירה אותך מאיזה מקום? מה את רוצה? מה, אני חייבת לך משהו? נורא אגזוטים תמיד. תגידי תודה שמישהו בא למקום המחור הזה שאת גרה פה ותשתקי. היא דואגת, רותם. לא באמת, בעלי הצימר הם אנשים באמת מאוד מאוד עדיפים. מאוד, הם מעדיפים בעיקר מזומן. נכון. ליד הכללי. עכשיו, איך שנכנסנו, אז רינה, בעלת הצימר, אמרה לנו שמזל שהגענו בתקופה הזאת, כי זאת בדיוק תקופת החיזור של הבאז האדום. אמרתי לה, וואלה, מגניב, תגידי לי, יש לכם פה יסוהות? זה לא יפה אותנו באותו רגע. אין שם גם כלום לעשות. עכשיו, אנחנו חשבנו, שאלתי אותה, מה יש לעשות פה, רינה? היא אומרת, אתם יכולים לעשות טיול רגלי, אתם יכולים לעשות את הג'ילבול, אתם יכולים לעשות את נחל עמוד. אמרתי לה, בקיצור, לא הכנתם כלום. מה יש לכם? זה כמו שתלך למלון בתל אביב, תשאל מה יש לעשות, יגידו לך, לך תטייל ברחוב. לא, האמת, זה באמת, זה שיעמום. שיעמום, אין שם כלום, והם גם גאים בזה שאין להם שם כלום.
אתה מבין? היא פותחת לי את החלון, היא אומרת לי, תראי את השקט, תראי את האוויר, תראי את האדמה, אמרתי לה, תראי את הדיכאון שאני נמצאת בו, רינה. תעשי לי טובה, תוציא אותי מזה, רבק, לכי תעשי ריבון. כן, שתעשה ריבון. נכון, הם כולם עושים ריבון. נכון, הם כולם עושים ריבון. ארוחת בוקר שם זה לחם ו-200 סוגי ריבון. כל מה שהיא מוצאת בחצר, במקום לזרוק, היא עושה ריבה. אני אכלתי ריבת מישמיש, ריבת ברגים אני אכלתי. רגע. אנחנו סיימנו, מיד אחרינו גומרות הולכות, בשבוע הבא יהיה פה ראש הממשלה, אהוד אולמרט, לילה טוב, כן, בנו, סליחה. מה זה הגומרות הולכות האלה? זה... אני רוצה להבין. אני רוצה להבין לאן הן הולכות. אני רוצה להבין איך הן גומרות. את יכולה להסביר לי את... אני אסביר לך, יש לך בטריות, אני אסביר לך, הכל יהיה בסדר. עכשיו הן גומרות. רגע, אגב, הג'קוזי, ביום האחרון שהיינו שם, אז היא נכנסה רינה ואמרה לנו, רק בנות, בבקשה, אם אתם יכולות לא לרוקן את המים, אני רוצה להכין מזה ריבה. רותם וענת, לילה טוב. זיהיתי פואנטה. היי, איך היה לך זו? אה? תקור במקומות הראשונים כולם. מה?